אנשים, כאן אדם קלאש. היום זה הסרטון הראשון שלי לערוץ שפתחתי. אני ממש מקווה שתיתנו לי סאב ולייק, אני ממש יודע למי שיעשה את זה. אני ארנה 10 עכשיו בעצם. עליתי לפני 3 ימים ובעקבות זה החלטתי לפתוח את הערוץ הזה. אני עם 3072 גביעים. זה הדק שלי בעצם, אחלה דק. את הלמברג'ה קיבלתי ממש אתמול. קניתי בשופ, חסכתי 100,000 גולד ללג'נדרי בארנה 10 בערך, מארנה 6 ו7, ועכשיו נשארו לי עוד 60,000 גולד בשביל עוד לג'נדרי, ועוד יישארו לי עוד 20,000 גולד ואני אחסוך ל40,000 לעוד לג'נדרי. חסכתי גם עוד שנייה, אני ב500 ג'מס, מקווה שתהיה לי פה לג'נדרי בשופ, והיא אמורה להיות בערך עוד שבועיים. אז בעצם אני ודותן פה, תגיד שלום. שלום חברים. הכנו לכם את אתגר ה-3-3, זה בעצם הדק שלנו שהכנו. אז אנחנו נעשה את אתגר ה-3-3, אבל אחרי אתגר ה-3-3 אנחנו ניתן לכם טעימה קטנה מהקלאסיק דראפט צ'אלנג' שיצא לפני כמה שעות. אני ממש מת על האתגר הזה וחולה עליו. אז יאללה, קדימה, בואו נתחיל באתגר. וואו, אני ממש מקווה שיצליח לנו האתגר הזה. אני גם מת עליו וראיתי אותו הרבה ביוטיוב. זה אחלה של בחלה של אתגר ואני פשוט אוהב אותו. אז תוך כדי האתגר אני אספר לכם קצת על עצמי. אז בעצם אני התחלתי לשחק לפני כ3 חודשים. אז לא הייתי כל כך טוב, אבל החברים שלי תמכו בי ועזרו לי, ובסוף הגעתי לאן שאני היום, ארנה 10. וזהו, הלג'נדרים שקיבלתי, יש לי היום משהו כמו, יש לי 6 לג'נדרי ולג'נדרי אחד שהוא לבל 2. הלג'נדרי הזה הוא הגרייביארד שאני ממש מת עליו, זה אחלה של לג'נדרי. אז אני ממש מקווה שאנשים יקבלו אותו, כי זה באמת אחלה לג'נדרי. בזכותו עליתי לארנה 10, הרבה בזכותו. הלג'נדרי הראשון שקיבלתי הוא בעצם היה פרינסס, שהיא אחלה של קלף, אני פשוט מת עליה. מאותה קיבלתי מלג'נדרי צ'סט, אמנם קניתי את זה מדיל, אבל בכל זאת את שאר הלג'נדרים שלי קיבלתי מהמשחק. אז אחרי זה קיבלתי עוד 2 לג'נדרי צ'סט, קיבלתי מהם לג'נדרי, קיבלתי גם לג'נדרי ממג'יקל ולג'נדרי מפרי. אז בעצם את הגרייביארד קיבלתי אחד מלג'נדרי צ'סט שהיה לי דיל שחסכתי בשבילו 500 ג'מס. בדיל הזה זה עלה לי די הרבה, אבל כמובן שכל דיל כזה הוא 500 ג'מס. אז בעצם הלג'נדרי הבא שקיבלתי היה אייס וויזארד וספארקי משתי לג'נדרי צ'סט שהשגתי מהמשחק. היה לי ממש מזל שקיבלתי שתי לג'נדרי צ'סט. השאר קיבלתי לוג ממג'יקל וגרייביארד אחד מפרי ולג'נדרי כמו שאמרתי. אז אנחנו ממש מתקרבים לסיום של האתגר. אני פה ודותן ממש מתרגשים ונרגשים ומקווים שהאתגר יצא בסדר ואתם תהנו מהצפייה. אז קדימה, בואו נעשה את זה חברים. 3, 2, 1. האם זה יקרה? וכן, יש לנו את אתגר ה-3-3 חברים. שתינו ממש נרגשים כאן. זה אחלה של בחלה של אתגר. עשינו את זה, אני ודותן ממש שמחים. תל כיף. יאללה, עכשיו אנחנו ניכנס לקלאסיק דראפט צ'אלנג'. בפעם הראשונה הוא בחינם ונתחיל עם זה. טוב, אז עכשיו בעצם אני אתן לכם את הטעימה מהקלאסיק דראפט צ'אלנג' שחיכיתם לה. אז אני אשים לכם קצת מוזיקת רקע ותהנו חברים. I didn't think we could fall
fall in love, broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're all in one with our hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we? They were blinded, tried to deny us, didn't think we were following our hearts. We are breaking free, it's just you and me. We might fall apart, but we're not in one with our hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we? I didn't think we could fall in love, broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're all in one with our hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we? טוב, מקווה שנהנתם מהצפייה. קרדיט פה לעורך שלי, נאורי פרטוש, ננה גיים, זה הערוץ שלו, שימו לו סאב ולייק, וגם לי כמובן סאב ולייק. כאן הייתם עם אדם קלאש, להתראות חברים.